חזרנו. זה מה שקורה לאנשי הקומנדו הימי כשהם מסיימים את השירות המבצעי, אבל לא נרפאים משכרון המעמקים. גדי סוכניק נלווה לחבריו מהשייטת, אשר יוצאים כבר שנים למסעות צלילה בלב ים, בחיפוש אחרי ספינות שעבדו במצולות. רוב האנשים בגילם ובמעמדם כבר מורידים הילוך, יושבים הרבה בבית, מסתכלים בעיקר לאחור. לפעמים מטיילים להנאתם על פני המים. אבל לא רמי, בן 60, וגיורא, בן 57, שניהם בוגרי הקומנדו הימי. בזמנם הפנוי, ובחסכונות שלהם, הם מחפשים אוניות שטבעו אי שם, ואיש לא ראה אותם יותר. אתה מגלה משהו שאחר לא ראה לפניך. אולי יש שם היסטוריה שלא כך מלבבת, אבל יש פה היסטוריה מתחת למים. יש פה אנשים שהיו על ספינה, והספינה שלהם ירדה לתהומות. כבר 6 שנים רמי שומע שמועות ואוסף מידע על אונייה שרובצת על קרקעית הים כ10 קילומטרים מחופי ישראל. עכשיו לך תמצא מחט בערימת שחת, או, במקרה הזה, טיפה בים. ואז התחלתי להתחקות אחרי הגוורדיה הסקנה שהם כבר 70 פלוס, ועוד מעט ילכו לאיזה מקום אחר, ואני חייב להוציא את המקום. איפה האונייה הזאת? מה הסיפור שלה? ואז טלפונים לאדמירליות הבריטית וללוידס, ואין אף אחד שנותן מידע. ואז אני מוצא את ידידי משכבר הימים צולל ותיק, כמו גיורא דור. יום אחד מרים לי טלפון, יש לי משהו סודי, אתה בא? אמרתי לו כן. מה? כן. אמרתי כן, מתי? וזהו, וככה זה התחיל. הכניסתי לעניינים, אחרי זה הוא לא יכול להיפטר ממני. הם מגייסים את המשית הקבוע בהרפתקאות שלהם, מוישה רווח, ובמהלך סתיו 2004 מנסים שוב ושוב להגיע אל המטרה. כשאתה מקבל נתונים לא נכונים, ואתה מחפש, וסורק, וחותך, ומצליב, ומשלש, וזה לא בא, כאילו שיש איזה כוח עליון שלא רוצה שתמצא את זה. בכל פעם חוזרים מהים למפה, והחודשים חולפים. חיפשנו כל היום ומצאנו קדחת. מפני שהסימון לא נכון. מדובר על שגיאה של 100 מטרים. מה זה מאוד? יכול להיות גם קילומטר. שגיאה של 100 מטרים זה חודשים של חיפושים. למרות שמקומה המשוער כבר מסתמן על המפה, גם אחרי ימים מתישים ומתנדנדים על הים, הגלאי התת-מימי לא מאתר אותה. זה מתסכל, וזה מתסכל, והשעות עוברות, והשמש מתקרבת לאופק. אמרתי לגיורא, זהו, אומרים למשה, חרטום צפונה, עוזבים את המקום. אז אמרנו זהו, נגמר היום, חוזרים הביתה. התחלנו לחזור, ובמהירות די גדולה, ואז רמי אומר, עצור אותנו! אבל הספינה כבר הייתה ברייס. אז היינו צריכים לשחזר את המסלול שלנו, ואז חזרנו עליו באיטיות, ואז הגענו לנקודה. זהו, זה שלנו. לא יקחו את זה. מיד לוחצים, ה-GPS רושם, אני יודע, לוקח נ"צ בחוף, זה שלנו. אבל אז צריך להתכונן, זה עדיין במעמקים אי שם, והרעות לקויה. בשלב הזה של הסיפור, השניים מחליטים שהם צריכים לשלב עוד מישהו. מישהו שמבין בכל התחומים שהם עוסקים בהם, אבל גם בתקשורת. וכולם, זה כולל גם את זה. כן, הלהקה של רמי פעילה עוד משנות ה-60 ועד היום, והיא תשמע גם כאן, בהמשך. פעם שהכנסת את הראש למים, הכל בסדר. אבל להגיע ליום הזה, שאתה יודע שאתה הולך לצלול ולהגיע למטרה, זה סימון המטרה, חבלים, עוגנים, ושאם אני אעשה טעות של מטרים, צוללים לא יגיעו למטרה. העומק המסתמן כ-80 מטרים, רק למקצוענים אמיתיים. אבל אין רע בלי טוב. היתרון בספינות שנמצאות בעומקים האלה שהן משמורות מצוין. כלומר, למשל אונייה שטבועה ב10 מטר, 20 מטר, אז קל להגיע, אבל הספינה כבר התחרבשה לגמרי מהגלים. היא מתנדנדת מהגלים, וגם החמצן שם פעיל יותר. פה יש כמה שיותר עמוק, פחות חמצן ופחות תנודות גלים שמטלטלת אותה. ועכשיו הגיע הזמן, אין ברירה, צריך להירטב. רמי וגיורא צוללים אל הנקודה שממנה כבר אי אפשר אפילו לראות את חופי הארץ.
אבל למרות שהטבלה בדרך כלל לא משקרת, במקרה הזה זרמים ובוץ מחשיכים את הים הרבה מעל המטרה האפשרית. שוב ושוב הם יורדים במהלך הסתיו ההוא לפני שנתיים כדי לחפש את שרידי האונייה שמונחים אולי אי שם מתחתם. וכאן מצטרף לצוות החיפושים החבר החדש, הרובוט התת-מימי. הוא נרכש במיוחד בחוץ לארץ בעשרות אלפי דולרים על ידי משה גוטמן, אחרי שהרובוט הקטן נכשל בניסיונותיו להגיע אל המטרה. הייתה לנו בעיה עם הרובוט הקטן, לא היה לו מספיק כוח, הוא לא הצליח להתגבר על הזרמים. בעומק של 70 מטר. בעומק של 70 מטר, וכתוצאה מזה אנחנו הגענו למסקנה שאנחנו צריכים רכב חזק יותר. יש לנו כאן שתי מצלמות, מצלמה צבעונית, מצלמה שחור לבן, עם תאורה מתוחכמת יותר, וכמובן זרוע כדי לבצע הרמה של דברים או חיתוך של אובייקטים מתחת למים. באביב 2005, כשתנאי הים סוף סוף מאפשרים לשוב ולהתמודד עם המעמקים, עם שחר, הרובוט יוצא עם כל הצוות. איזה? הנה, די! 3, 4! בוא הנה, 5! בדרך מצטרפת גם שיירת ליווי מאולתרת, שגם היא בדרך כלל מביאה מזל. אתה רואה? כן. הורדנו את הרובוט לאורך חבל העוגן לראות מה זה. והרובוט הולך לאורך חבל העוגן ונאבק בזרם, ופתאום רואים דופן. דופן של אונייה, ללא ספק, זה דופן שלמה, כלי ברזל, ואתה רואה גלגלות, ואתה אומר, הנה, מצאתי את זה. זו אונייה שהיא אמורה להיות לפחות בת 60, 50, 60, 80 אולי 100 שנה, לפי הצורה שלה דיוויד, כי היום כבר לא משתמשים בדיוויד, זה דבר שאתה מוריד בו סירות, הצלה וכולו. המומחה הוא ראובן סדנאי, רב חובל ותיק ומנוסה, בעל חברת ספנות שמשרדיה הם מוזיאון ימי בפני עצמו. לפחות ההתייעצות והזיהוי הם בחינם, כי ראובן הוא אחיו הגדול של רמי. ברגע זה לא נראה לי בכלל כאוניית מלחמה, זה כנראה אוניית מטען שטבעה, ויכול להיות בהחלט שהיא גם טבעה בעת מלחמה שחטפה איזה טורפדו, עלתה על מוקש. כשהתברר לי שזה לא ספינת מלחמה, שזה אני מחפש, זה ספינת סוחר, אז כמו שאתה יודע, אנשים סופרים כבשים לפני שנרדמים. אני חשבתי שאני סופר לבנות זהב. גם זה אולי זה עוד יגיע. התבדה. גם במצב כזה מתברר לכל אחד הפנטזיה שלו. כשראינו את הדגים, אמרתי לרמי, כל דג כזה זה מספיק לארוחה שלמה של מרוקאים בסוף שבוע. כבר קיץ 2005 וחייבים להרחיב את הצוות עם מומחים נוספים. ניר אבני ומושיקו בחר מוזעקים מריף הדולפינים באילת עם מכשירי צלילה מיוחדים שמתחייבים מן התהומות בהם רובצת האונייה התבואה על צידה. הסכנות רבות, והציוד החדש מאפשר לשהות עליה רק כמה דקות בניסיון למצוא פריטים שיזהו אותה ואת מטענה. העלייה חזרה על פני המים מחייבת שעות של חנייה לאורך הכבל. כמה צלילות עומק נכשלות בגלל רעות גרועה וזרמים תת-מימיים חזקים, ואז, אחרי אולי 100 שנים מאז נעלמה, הם זוכים להיות האנשים הראשונים שחוזרים אליה. אחרי 6 שנים של חיפושים, מתוכן 2 בים, המטרה הושגה. אבל אנחנו עדיין לא יודעים מי היא ומה יש בכל אחד מן המחסנים שלה. כן, אתה ברגע שאתה ננעל על זה, אתה חייב לגלות את השם של האונייה, את ההיסטוריה שלה, מה היא עושה שם, איך היא הגיעה לשם. אנחנו נעשה את זה. לנו זה נותן את התיאבון. להמשיך הלאה כי יש מידע.
ונגיע לשם. בקיצור, הבנתם, מדובר בחבורה מבוגרת למדי של ישראלים הרפתקנים שמוכנים לעשות הכל כדי להאיר מתרדמתה ספינה שטבעה לפני 50, 60, אולי 100 שנים. זו המטרה הבאה. כלים כדוגמת האונייה הזאת. אוניות מלחמה. אוניות מלחמה. צוללת גרמנית שהייתה הבעלת ברית של הטורקים, פשוט כיסחה 2 אוניות בריטיות תוך 3 דקות שתיהם טבעו. ומאז אף אחד לא ראה אותם? אף אחד לא ראה אותם, ואנחנו בדרך.